שלום לכולם, אנחנו נפתור כעת את שאלה מספר 2 במבחן של מה"ט קיץ 2020 מועד א'. השאלה כאן מתבססת על חוקי קירכוף, הן למתחים והן לזרמים. לא צריך לעשות פה שום מתחי צמתים למרות שיש פה אדמה. בואו תראו איך הדברים מסתדרים. אנחנו יודעים שיש לנו מ-A לאדמה נתון לנו 30 וולט. מכאן לכאן אנחנו יודעים שהמתח הוא 10 וולט. ומכאן לכאן יש לנו 50 וולט. אז עכשיו, אם נעשה טיול קטן, יהיה לנו קל מאוד למצוא את המתח בכל מקום ומקום. למשל, VA, קל מאוד לראות שהוא פשוט מכאן לאדמה, זה 30 וולט. VB זה המסלול מ-B לאדמה, זה 10 ועוד 30. ו-VC זה גם טיול קטן, זה מינוס 50 ועוד 30 שווה מינוס 20. אז אם נכתוב את הדברים האלה, סעיף א', יוצא ש-VA פשוט שווה ל-E4, 30 וולט, VB שווה ל-E3 ועוד E4, זה יוצא לנו 40, ו-VC, אם נסתכל עוד פעם על הסרטוט, זה מינוס E2 ועוד E4, מקבלים עוד פעם, מינוס 50 ועוד 30 שווה מינוס 20 וולט. אוקיי, כדאי מאוד לציין גם את הפוטנציאלים על המעגל, אז יש לי כאן 30 וולט, יש לי כאן 40 וולט, וכאן יש לי מינוס 20. וזה מאוד עוזר לי, טוב, זה קצת יותר מסודר. זה עוזר לי למצוא מתחים נוספים. למשל, המתח על R3 זה הפרש פוטנציאלים, זה VB פחות VC. קל לראות שזה 40 פחות מינוס 20, זה יוצא לנו 60. שימו לב לכיוון של המתח, החץ של המתח תמיד על לכיוון הפוטנציאל הגדול. קל גם למצוא את המתח על R2, פשוט הזרם שלו 2 כפול 5, ולכן יש לנו מתח של 10 וולט עליו, מתח על R1, אבל בואו נקרא רגע את השאלה. אז ענינו על של סעיף א', סעיף ב', מהו הזרם הזורם דרך כל נגד? אוקיי, בואו נענה על הדבר הזה. אז קודם כל על R2 זה במיידי, פשוט מחובר בטור למקור זרם. סעיף ב', אנחנו רוצים את IR2, שהוא שווה ל-IS, והוא שווה פשוט 2 אמפר. כן, ביקשו מאיתנו גם את הכיוון, הכיוון של הזרם כלפי מעלה, או מ... כמו שאני אוהב לציין את זה, מ-0 ל-B. ואני כותב גם בצד, מ-0 ל-B. שגם אם ישרדדו את המעגל שונה קצת, הצמתים עדיין נשארו. אוקיי. בשביל R3,
קל מאוד לעשות גם שם את הזרם. שווה ל-UR3, חלקי R3, מקום, לפי מה שהסברנו זה שווה 60, ההתנגדות שווה 5, ואז כמובן שאנחנו מקבלים ש-60 חלקי 5 יוצא 12 אמפר, והזרם בנגד כמובן, נסמן פה את הזרמים בצבע אחר, שיהיה קל לראות, הזרם בנגד הוא תמיד מנוגד למתח. אז אנחנו יודעים גם את הזרמים, את הזרם הזה, והכיוון שלו מ-B ל-C. אז גם את זה אני אכתוב. מצוין. עכשיו מה שנותר לנו, זה למצוא את הזרם ב-R1. בשביל R1 אני ממליץ תמיד לסרטט את את הענף הרלוונטי בצד. בואו נראה איך זה נראה. יש לנו כאן את R1, יש לנו את E1, זה 10 וולט, R1 שווה 5 אום. אני מזכיר לכם שמצאנו את הפוטנציאלים בצדדים, זה מינוס 20 ו-0, אז המתח על הענף הזה יהיה שווה ל-20 וולט כמובן, אז שימו לב לקוטביות. אפשר לקרוא למתח הזה, אני יודע מה, U0C, אפילו אני קובע בשמות, ואז קל לראות שהזרם יזרום 120 ל-10, כלומר הכיוון יהיה ככה, זה IR1, והחישוב של זה IR1, זה 20 פחות 10 חלקי 5, שווה 2 אמפר, וגם נסמן את הכיוון של הזרם על הסרטוט. ומסיים נוסיף את זה לפתרון, זה שזה מ-0 ל-C. יש לנו את כל הזרמים בנגדים, בואו רק נוסיף את זה אם אפשר. יש לנו 12 אמפר, 12 אמפר, 2 אמפר. גם פה יש לנו 2 אמפר. וגם פה יש לנו 2 אמפר. כן. גם לי לקרוא את המשך השאלה, אני יכול למצוא באמצעות חוקי חוף לזרמים את הזרמים דרך מקורות המתח. בואו נראה, זה מה שבדיוק מה שמבקשים, כמה הספק מתפתח במקור המתח E2, והאם הוא ספק או צרכן. E2 נמצא למעלה. צריך לראות בצומת C שיש לנו 12 ו-2 נכנסים, חייבים להגיד שהזרם כאן הוא 14 אמפר. ו-14 אמפר הזה מגיע גם לכאן. בהמשך, כשאנחנו נטפל ספציפית בחישוב של ההספק, קל לראות בצומת B, נכנס 2, יוצא 12. כלומר, חייב להיות שפה יש 10 אמפר. אם נסתכל עכשיו על צומת A, נכנס 14, יוצא 10, חייבים להגיד שפה יש לנו 4 אמפר. אם תשימו לב, מצאתי עכשיו את כל הזרמים בכל מקורות המתח, אז עכשיו למצוא את ההספק, זה כבר יהיה קל מאוד. אז בסעיף ג' הוא ביקש לדעת הספק ב-E2. ג'
פי של פי 2, זה הזרם שלו, כפול המתח שלו. אז אמרנו שהזרם הוא 14, והמתח הוא 50, וכמובן שאנחנו מקבלים 700 וט. בשביל לדעת אם הוא ספק או צרכן, מסתכלים דבר נורא פשוט. ברגע שחץ הזרם וחץ המתח באותה מגמה, מחצים באותה מגמה, זה ספק. ולכן, E2 במצב שהוא ספק. אוקיי. אני נועה סעיף ג' סעיף ד' רוצים את אותו דבר על E3. E3, ואנחנו רואים מהחיצים, שניהם באותו כיוון, זה הולך להיות ספק, עודים גם את הזרמים, אז בואו נעשה את זה. זה הזרם שלו, כפול המתח שלו, 10 כפול 10, שווה 100 וט, וגם זה ספק. סעיף ה' סעיף ה', מבקשים לדעת כמה ספק מתפתח ב-E4. קל לראות שהחיצים מנוגדים ולכן זה יהיה צרכן. אנחנו יודעים כבר את הזרמים לפי חוקי חוף לזרמים. לא כתבתי פה את הפירוט, אבל הסברתי את זה בעל פה. יכולים בפתרון שלכם לעשות את זה באותיות. יוצא ש-E4. הזרם שלו, כפול המתח שלו. זה עוד פעם מסתכל, יצא לי 4 אמפר, 4 כפול 30, זה יצא כמובן 120 וט, וזה צרכן. סעיף וו. סעיף וו, גם סעיף אחרון, כמובן שהוא רוצה לדעת מה ההספק של מקור הזרם. בשביל ההספק של המקור הזרם, רבותיי, צריך למצוא את המתח עליו. המתח עליו זה בעצם מסלול מקצה אחד לקצה השני של מקור הזרם. צריך לאסוף את המתחים. אם נסתכל טוב טוב, ניקח את המסלול הצהוב, תסתכלו ותראו שאנחנו יודעים את כל המתחים במסלול. אוקיי, כי זה שנייה אחת. נעשה את זה בצורה קצת אחרת. לוקחים את המסלול הצהוב, וזה יוצא שיש לנו 10 וולט, פלוס 10 וולט, אם אני מתחיל מכאן, פלוס 10, פלוס 10, פלוס 30. זה שהמתח סך הכל הוא 50. אפשר כמובן גם דרך אחרת, אם אני אלך, זה יצא לי פלוס 10, פלוס 60, אז יש לנו מינוס 20. זה גם יצא כמובן 50, אפשר לעבוד גם עם פה עם פוטנציאלים. איך שלא תעשו את זה, אני לא מתעכב, זה באמת דברים פשוטים. ולכן, אם אני רוצה להספק של מקור הזרם, P-I-S שווה הזרם שלו, כפול המתח שלו. הזרם הוא 2. בסך הכל המתח, כמו שהסברנו, הוא 50 וולט. יוצא שמכאן לכאן, מצאנו שיש 50 וולט. שימו לב, חץ המתח והזרם שניהם באותו כיוון, ולכן גם זה
יצא שהוא ספק. כמו נחשב את זה. קיבלנו 100 וט, זה ספק, וזה סיימנו בעצם את השאלה, פתרנו כל הסעיפים, יחסית בקלות באמצעות חוקי קירחוף. נתראה בשאלה הבאה.